העניין הבא מפתיע למדי. בדרך כלל מאשימים יהודים בגזענות כלפי ערבים, או להפך, אבל בואו ותראו את הסיפור על המסעדה שגובה דמי שירות מערבים בלבד. שלום סיוון, לאחרונה סעדנו אני ואשתי במסעדה בנמל זקן והים. לאחר שהוגש לנו חשבון ראינו שחויבנו בדמי שירות 10%. לאחר שנשאל המלצר למה זה, הוא ענה בכל פירוש המילה שזה רק אך ורק לערבים. לאחר כמה שבועות, עם ערב גיבוש של העבודה, לאחר שהגש לנו את החשבון לא ראינו שם אף חיוב של 10%, פשוט מאוד כי דיברנו בעברית. אחרי שבוע הייתי נוכח עוד הפעם עם המשפחה, שוב עם המשפחה, ושוב חויבנו ב10%, כשנשאל המלצר מה זה החיוב, ובכל פירוש המילה ובדיוק אמר זה אך ורק לערבים. אז מוחמד לא ויתר, הוא התעמת עם מסעדת הזקן והים שנמצאת בבעלות ערבית, צריך לומר, כדי לשמוע מפורשות את הדברים. שימו לב לשיחה שלו איתם. قولي ايش قصة الشروط هون ال 10%؟ 10% طعم الفطور. مذكورة بشي محل يعني ولا شو؟ تمام. لأنه أول امبارح كنت ما كانش ولا على أساس لو كريش شو؟ تاتا هاي كوبايتي تاتا تيجي على الفطورة لو هاي كريش شو؟ كوبايتي كيلو بشرب تاتا سيرفيس أنا كودي سيرفيس. وكيف كيف ضافوها؟ استنى يعني معناه كيف ضافوها من غير ما يقولوا. العرب بسووها. هي ايش؟ هي على العرب. ليش للعرب يعني؟ بس للعرب. ليش؟ כאילו רק את הערבים מחייבים בשירות בחשבון? بس عربي حطوا عليهم خدمة. ليش يعني عشان العرب احنا هبايل مش احنا كلونين ها؟ لا. ولا في الحساب الثاني. شو؟ تسميها الحساب الثاني. يعني اليهود يحطوا شغل دائما. يحطوا دائما. كيف وصلت لهذا الاشي بالعكس؟ هم بيناتنا هم باخذوا كانوا عرب. احنا من يافا انه زي عمل هاي حتى يوزع هذا صدقني كنت انا والشغيله تاعوني اول امبارح وهم يهود. يهود خلص. והנה שיחה שאנחנו ערכנו עם הבעלים של מסעדת הזקן והים בסניף קדם. אתם מחייבים בתוך החשבון ב10% שירות? יש כאלה שכן. מה זה יש כאלה שכן? יש חשבונות שמחייבים 10% שירות. כן, אבל רק בחלק מהחשבונות מחייבים שירות. נכון. למה רק בחלק? כי יש אנשים לא משאירים שירות, לא יודעים מה זה שירות, אז אנחנו שמים שירות. כאילו, איך אתה יודע מי משאיר שירות ומי לא? אנחנו יודעים, באוכלוסייה הערבית, אם לא משאירים שירות, מחייבים אותם שירות 10%. אז את האוכלוסייה הערבית אתם מחייבים באופן אוטומטי בשירות, ואת האוכלוסייה היהודית לא? כן. הערבים הם לא שמים שירות. אתן חוזרות אלינו, יפה ומיכל. מיכל, תגובתך? מטבע הדברים שירות, זה אומר אני מאוד שבע רצון, ולכן אני משאיר שירות שזה בנוסף לעלות לשכר של המלצר. אני חושבת שיש פה קצת חוצפה, יש פה אפליה, זה לא יפה, זה לא מכובד, ואני חושבת שהוא גם קצת גורף להגיד שכל הערבים לא משאירים שירות, זה קצת הגזמה. יפה? אני לא יודעת אם אני צריכה לצחוק או לבכות, אבל אם המדיניות היא לגבות שירות, מה שזה לא נראה לי על פניו, אז צריך לגבות מכולם שירות. ואם הטיפ הוא דבר התשר הוא דבר אני מחליטה עליו, אז זה לגבי כולם, גם לגבי יהודים וגם לגבי ערבים, אבל זו תופעה מוזרה ביותר. מניחות שאם המסעדה הייתה בבעלות יהודית, הסיפור הזה היה... זה לא היה קורה. או היה עושה סקנדל הרבה יותר גדול, אז אפשר היה באמת להאשים בגזענות. נכון. אוקיי. תודה רבה, מיכל ויפה. במסעדת הזקן והים סניף נמל יפו נמסר כי מאז היווסדה חרתה מסעדת הזקן והים על דגלה את ערכי ההוגנות, ההגינות צריך לומר, והשוויון בין כל סועדיה, ולראיה מהווה המסעדה סמל לדו-קיום, אחווה ושלום בין ערבים ויהודים. ככל שקבלה מסוימת כוללת דמי שירות, הרי שמדובר כמובן ברכיב אופציונלי בלבד, אשר תשלומו נתון לשיקול דעתו הבלעדי של הסועד, והוא מושמט במידה והסועד בוחר שלא לשלמו.